פרק י"א. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. תן חלק לשבעה וגם לשמונה, כי לא תדע מה יהיה רעה על הארץ. אם ימלאו העבים גשם, על הארץ יריקו, ואם ייפול עץ בדרום ואם בצפון, מקום שיפול העץ, שם יהוא. שומר רוח לא יזרע, ורואה ועבים לא יקצור. כאשר אינך יודע מה דרך הרוח, כעצמים בבטן המלאה, ככה לא תדע את מעשה האלוהים אשר יעשה את הכל. בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה, ואם שניהם כאחד טובים. ומתוק האור וטוב לעיניים לראות את השמש, כי אם שנים הרבה יחיה האדם, בכולם ישמח, ויזכור את ימי החושך, כי הרבה יהיו כל שבא הבל. שמח בחור בילדותך, ותבחה לבך בימי בחורותך, והלך בדרכי לבך ובמראה עיניך, ודע כי על כל אלה יביאך האלוהים במשפט. והסר כעס מלבך, והעבר רעה מבשריך, כי הילדות והשחרות הבל.